שלום וברוכים הבאים. לי קוראים דוקטור נדב אלמוג, ואני שמח לארח את אופיר בשרשרת סיפור בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. המפגש שלנו היום מתכוון לעסוק כשפנטזיה פוגשת את מדעי הרוח. הייתי רוצה להציג את המרואיינת המכובדת שלי. אופיר פורמן, היא מחברת סדרת נפילת המסדר, הכוללת את המושכת בחוטים, בצל הלהבה, ועוד אי אלו ספרים נלווים, נכון? אבל כשהיא לא כותבת, היא סטודנטית לתואר שני בספרות השוואתית באוניברסיטה העברית, והממשק בין כתיבת הפנטזיה והמחקר האקדמי מייצר אצלה כל פעם תובנות ויצירות מפתיעות. אז שלום אופיר. שלום נדב, מה שלומך? בסדר גמור, אני מאוד שמח שיוצא לנו לשוחח סוף סוף, ויוצא לי אה, לשאול אותך כל מיני שאלות שכבר רציתי לשאול מזמן. לטובת אלה שלא מכירים את מסדר הנפילים ואת סדרת נפילת המסדר, האם תוכלי להקריא לנו איזה קטע קצר טעימה? בשמחה. אז בעצם הספר השני בסדרה בצל הלהבה יצא לפני בערך שנה, וממש עכשיו, כמו שאמרת, הוצאנו גם ספרון קטן נלווה נוסף. אני מאוד אוהבת להוסיף ספרונים בין הספרים בזמן שהקוראים שלי ממתינים לספר הבא. אז למען האמת, בספר השני יש הרבה יותר עיסוק בספרות, גם בתוך הספר עצמו. הדמויות עצמן אוהבות לקרוא ומדברות על זה. ויש קטע שאחד הגיבורים מסביר לאחותו למה הוא חושב שלקרוא סיפורים ישנים יכול לעזור להם להבין מה לעשות הלאה במשימה הגדולה שיש להם. אז יש קטע שהוא ממש, הוא מספר לה שהוא קרא אפוסים, שזה שם של סוג של סיפורי מלחמה, והוא מסביר לה, האפוס הזה נכתב במאה השישית לספירה האנושית, מאות שנים לפני שעברנו לעולם הזה. זה סוג של היסטוריה אלטרנטיבית בסדרה. התחלתי לחפש ספרים כאלה לאחרונה, והיא קצת לא מבינה מה הוא רוצה ממנה, ואז היא עושה לו, אוקיי, אז זה אפוס של דרואידים כמונו או אפוס אנושי? אז הוא משתער רגע והוא אומר לה, זה אפוס נפילי, זה אפוס של דרואידים על המסדר, הרבה לפני שהתנתקנו מהם. זה כבר האפוס השלישי שקראתי, כל אחד מתקופה מעט שונה. אני מאמין שבכל סיפור עם אפשר למצוא גרעין של אמת, וזו תהיה הדרך הטובה ביותר לאסוף מידע על המסדר. הוא בעצם משתמש בסיפורים מתוך העולם שלהם, בשביל להשיג עוד מידע על הסוגיה הגדולה שעומדת בפניהם. אז זה ככה, איזה קטע שכתבתי, וגם כשכתבתי אותו ידעתי שאני כנראה הולכת להוציא ספרון עם אפוסים, ידעתי שזו תהיה האופציה שאני אתן לקוראים שלי לבחור. ובאמת אחד האפוסים, האפוס הראשון שמוזכר כאן, זה ממש האפוס שהוא אחר כך מדבר איתה עליו, והוא מספר לה מה הוא קורא מתוכו. אז זה ככה נקודה מגניבה של השקה בין שני מהמם. העולמות. שיר הקדרה הגולשת. כן, בהחלט. זה סיפור, זה שיר שנכתב על איך שני נפילים עוזרים לקבוצה, ליישוב של דרואידים שמתפלל שיבואו לעזור להם כשמתפרץ עליהם הר געש, והם מצילים אותם. זה פעם ראשונה בעצם שנפילי האש שלנו, שהם דמויות שכאילו ברחו משאר המסדר לפני הרבה מאוד שנים, מבינים שפעם הם באמת עבדו ביחד ובאמת צריך אותם. אז ככה באמצעות הספרות הם לומדים מה המשמעות של התפקיד האמיתי שלהם. אוקיי. אמ, אז מה הקטע? מה הקטע של האפוסים? לא, מה... הקראת? כן, כאילו, הקראתי קצת מתוך הקטע הזה, ולדוגמה, אחר כך הוא ממש מספר לה על הסיפור הספציפי הזה, והיא שואלת אותו, אוקיי, אז גילית משהו? רסיסים של מידע. אליון משך לידיו פנקס קטן שנדחק בין ירחו לספה. בואי נראה. קודם כל, כשנפילים מתגלים לדרואידים, זה תמיד כי קרה משהו רע, ובדרך כלל אחרי שהתפללו לעזרה שלהם. הם לא מופיעים סתם ככה או מהלכים בקרב הדרואידים. זה כנראה מעיד על כך שהמסדר תמיד פעל במחתרת ולא שאף לשלוט בגזע הדרואידי או משהו כזה. הדרואידים גם לא מבחינים בין נפילים ושליטים. איך אפשר לא להבחין ביניהם? ואז הם ביחד מדברים והם ביחד מצליחים להבין מתוך הסיפור מה הם אמורים להבין בעצם על מי שהם בעיני הקהל הרחב יותר סביבם. אוקיי. מעניין. עכשיו,
אני מחזיק בידיי וגם קראתי לא מעט מהדברים שכתבת, ולמשל הספרון הנלווה של בעקבות נפילים, התפתחות האפוס הנפילי בספרות הרונמרית. מהמם. קראתי את זה נכון? כן. הבנתי. אז מאיפה בעצם מגיע כל הרקע הזה והשימוש במונחים, הספרות הרונמרית, שמקנה לזה בעצם כל כך הרבה תחושה ריאליסטית? אמ, אז הסריטה הכי גדולה שלי עם הסדרה הזו זה שהיא למעשה היסטוריה אלטרנטיבית. כלומר, היא מדברת על תת אוכלוסייה אנושית שבורחת בתחילת המאה ה-16 מהעולם שלנו לעולם מקביל, ובעצם